בעזרת השם נמשיך את המעשה מאבדת בת מלך שהתחלנו לפני כמה שבועות. דיברנו שהמלך היה פעם אחד התוועד עם הבת מלך ביחד ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך, וכך היה. ומה שהמלך אומר, ברוך אומר ועושה, זה נהיה. והלא טוב לקח אותה, ואז השני למלכות יצא לחפש את הבת מלך האבודה. וכידוע הסיפור הוא בעצם מהלך החיפוש, כל המסע של החיפוש של השני למלכות שמחפש את הבת מלך. מה שקצת דיברנו, שלמעשה הבת מלך זה מרמז על כלל נשמות ישראל, שיש לנו אבדות בעולם הזה, והשני למלכות זה גם אנחנו בעצמנו, שאנחנו באים לעולם הזה לחפש את האבדות, את האבדות שלנו. ולמעשה כל מהלך העולם מחטא אדם הראשון עד שיבוא משיח צדקנו, גם אחר כך יש עבודה, אבל זה כבר בעולם אחר, במציאות אחרת לגמרי, זה לחפש את החלקים האבודים של כל אחד מאיתנו. לכל אחד מאיתנו יש אבדות, באנו לעולם לחפש את האבדות האלה. וככל שאנחנו יודעים יותר את האמת הזאת, אנחנו בעצם מבינים את סוד החיים. כי הרבה מאורעות בחיים שלנו, אנחנו לא מבינים למה קורים לנו, וכולם הם ענפים ותוצאות ומלבושים, דרכים שהקדוש ברוך הוא מסייע לנו לחפש את האבדות שלנו. למעשה, יש תורה שרבנו אומר שכל האבדות אצל הצדיק. וזה העניין של ההתקשרות וההתחברות שלנו עם הצדיק, זה כי הוא מחזיר לנו את האבדות שלנו. כך רבנו אומר, זה הלשון של רבנו. אבל גם זה צריך להבין מה הכוונה שכל האבדות אצל הצדיק, והוא מחזיר לנו את זה. רבנו גם אומר שבהלכות אבדה לומדים שמי שמצא אבדה צריך לשאול את זה שבא ואומר האבדה שלי. אז הוא צריך לבדוק אם הוא רמאי או לא רמאי, כי אולי זה לא אבדה שלו. אז רבנו אומר גם הצדיק בודק אם האדם רמאי או לא רמאי, כדי להחזיר לו את האבדות. עכשיו, ודאי שכל הלשון של רבנו זה לשון משל. זה רבנו, שרבנו אמר את זה בדרך כזאת, זה רמז דרש סוד לכוונה עמוקה ופנימית שרבנו התכוון. כדי להיכנס לכל הנושא הזה, אנחנו צריכים להבין מה, כשאנחנו אומרים אבדות, מה הכוונה? מה איבדנו? מה האבדות שלנו בעולם הזה ש... זה בעצם לשם כך באנו לעולם, כדי לחפש את האבדות האלה. כדי להתבונן קצת בנקודה הזאת של האבדה, נגיד הקדמה קצרה כדי להיכנס לכל הנושא הזה. ידוע, זה מובא בחז"ל, בכל שאר הספרים, ראשונים, אחרונים, במקובלים, שלמעשה, מהו האדם? הגוף זה לא האדם. הגוף זה נקרא, יש לשון בחז"ל, זה בשר אדם. זה למעשה מלבוש, אבל עצם האדם עצמו זה ודאי הבחינות הרוחניות שבתוכנו. ואנחנו מבינים שהאדם זה לא הבשר. יש משהו הרבה יותר עמוק ופנימי מעצם הגוף במושג של אדם. והשאלה הזאת זה בעצם כל האנושות, וגם בכל ההיסטוריה רואים שתמיד חקרו את השאלה הזאת. לא רק יהודים הבינו שהאדם זה לא הגוף. כולם הבינו שיש משהו יותר פנימי. למעשה כל הפסיכולוגיה, הפילוסופיה, הדתות, כולם מדברים על למעשה סביב הנקודה הזאת. מהו האדם? אבל כמו שאמרנו כמה וכמה פעמים, בבוקר אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו מודים לו, שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורת אמת. התורה שלנו זה האמת שהיא מגלה בדיוק את האמת, בצורה מדויקת, בלי... אז מי שקצת מכיר את השיטות מחשבה, כולם מבולבלים בשאלה הזאת. יש בלבול מאוד גדול בזה, וזה אחד הדברים שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא תודה, שהוא עשה לנו סדר הכי נכון, הכי מדויק והכי אמיתי להתבונן בדברים האלה. בנקודה של להבין את הפנימיות של האדם, פה זה גם החלק הפנימי של התורה. זה יותר בקבלה מובא היסודות האלה בצורה מאוד מסודרת. מה שיש בלבול כל כך גדול בעולם, אצלנו ברוך השם זכינו מצד מתנת חינם שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אנחנו יכולים ללמוד את הדברים האלה בצורה מאוד מדויקת ומסודרת. למעשה זה כתוב הרבה, אבל בספר עץ חיים של רבנו אריה הקדוש,
שהוא למעשה השני שקיבל רשות לפתוח לפנינו את סודות הבריאה. הראשון שקיבל רשות זה היה רבי שמעון בר יוחאי, והשני זה היה רבי נוערי. כשאנחנו אומרים רשות לגלות, זה לא שלא ידעו צדיקים לפני רבי שמעון בר יוחאי את סודות הבריאה. בוודאי שהנביאים והחכמים שהיו לפני רבי שמעון ידעו את זה. לגלות את זה לכלל ישראל בצורה מסודרת, זה רבי שמעון בר יוחאי, הוא הראשון שקיבל רשות לגלות את זה. וזה כל כתבי הזוהר. לאחר מכן, ודאי שהיו צדיקים שהיה להם השגות וידיעות מופלאות מאוד, אבל לגלות לכלל ישראל, השני זה היה רבי נוערי בספריו. ובספר שכולל בעצם, זה כמו היסוד של כל תורת הקבלה, עץ חיים, שם רבי נוערי מתייחס לעולם הפנימי של האדם, למעשה מהו האדם. ואז רבי נוערי כותב כך, שיש בכללות יש חמישה חלקים במציאות הרוחנית של האדם. שני חלקים העליונים הם בדרך כלל על פי רוב, מרוב רוב בני אדם הם נסתרים. זה נקרא מבחינת אורות מקיפים. זאת אומרת, הם נמצאים מעלינו, הם קשורים איתנו, לעתיד לבוא גם נשיג אותם, אבל עכשיו אין לנו, כמעט אין לנו יד ורגל בהם. החמישה חלקים הם נקראים, אני אומר, מלמטה למעלה. כי יש בזה עליון ותחתון. לא מצד החשיבות עליון ותחתון, אלא מצד ההשפעה. זאת אומרת, העליון משפיע על התחתון. החמישה חלקים, מה שנקרא בכל הספרים הקדושים, נפש, מעל זה רוח, מעל זה נשמה, מעל זה חיה, מעל זה יחידה. זה מה שנקרא בראשי תיבות נרנחי, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. כמעט אין לנו העבודה, השגה והבנה בחיה יחידה. חיה יחידה הם עליונים מאיתנו, לעתיד לבוא, כולנו נקבל את הבחינות של החיה יחידה. כרגע זה אורות, זה נקרא בבחינת אורות מקיפים. הם משפיעים, אבל הם משפיעים בדרך ובבחינה שאין לנו כמעט שום איזושהי השגה, הבנה בדבר הזה, וגם אין לנו עבודה בעניין של חיי היחידה. כמעט ולא. יש אולי, אבל זה מעט מאוד. רוב העבודה שלנו זה בעצם בנפש, רוח ונשמה. נפש, רוח ונשמה זה למעשה, זה החיות האלוקית שמחיה אותנו. שרבנו ארי מחלק את זה. רבנו ארי מרחיב בזה, אבל זה כבר קודם לכן. זה בעצם החיות של האדם, הם מתחלק לשלוש חלקים האלה, שנקראים נפש, רוח ונשמה. ורבנו ארי כותב בספר עץ חיים, שכמו שאמרנו, זה היסוד לכל תורת הקבלה, הוא כותב, משכן הנפש בכבד, משכן הרוח בלב, ומשכן הנשמה במוח. זאת אומרת, למעשה יש פה נפש, רוח, נשמה, גם יש את המושג כבד, לב ומוח. השלוש הבחינות האלה, אותם אנחנו בעצם צריכים לעבוד, זה עבודתנו, זה התיקון שלנו, זה בשלוש בחינות האלה. אבל עדיין, המושגים האלה עדיין לא כל כך מובנים לנו יותר הלכה למעשה, מה זה אומר לנו בעצם הלכה למעשה, איך אנחנו חווים את הבחינות האלה. אז צריך לדעת פה כמה כללים. דבר ראשון, רבנו ארי כותב, הקדוש ברוך הוא משפיע בשלוש מיני חיות לאדם, הם קשורים זה בזה, הם מחוברים זה עם זה, אבל הם שונים זה מזה. זאת אומרת, הנפש שונה במהותה מהרוח, והנפש והרוח שונים במהותה מהנשמה. זאת אומרת, זה שלוש בחינות שונות של מיני חיות שבעצם זורמים ומושפעים בתוכנו. מה לנו זה אומר השלוש בחינות האלה, נפש, רוח, נשמה? הנפש שמשכנה בכבד, ההתגלות שבאה בתוכנו זה בתאוות. זאת אומרת, כל עולם התאוות שלנו זה העולם הנפשי שלנו. זה נקרא בחינת נפש. הרוח שמשכנה בלב זה עולם הרגשות שלנו. כל עולם הרגש של האדם זה בחינת רוח. ואילו הנשמה זה בחינת המחשבה. זאת אומרת, בעצם זה, לכן, עיקר החיות שמתקבלת באדם, שזה נפש, רוח, נשמה, זה בעצם תאווה, הרגשה ומחשבה. זה, פה כל העבודה שלנו, כל המציאות של האדם מסתובבת למעשה סביב השלוש בחינות האלה. כי גם המסעות או המפגשים שלנו עם החוץ, בעולם החיצוני, זה לדעת, זה כדי לפעול ולעורר את העולם הפנימי שלנו. עיקר העבודה של האדם זה בעבודה הפנימית שלו, על מה שקורה בתוכנו. רק הדרך היא שהקדוש ברוך הוא מפגיש אותנו עם דברים חיצוניים כדי שיעוררו את הבירורים הפנימיים שאנחנו צריכים לעשות. אבל אנחנו צריכים לדעת, עד שאדם לא יודע שהוא צריך לעבוד
לתקן את עצמו, לתקן את עצמו, אז כל העשייה החיצונית שלו היא חיצונית, היא לא אמיתית. עכשיו, היא לא שהיא לא אמיתית לגמרי. יש בחינה שאפשר גם לפעול מבחוץ, אבל הכניסה לתוך עבודת השם, לתוך הקדושה, לתוך התחברות יותר עמוקה עם הקדוש ברוך הוא, זה הבנה שהכל זה בתוכנו. הכל נובע מתוכנו. לכן, שאנשים אומרים, זה מחוץ בדרך כלל לעולם התורה והקדושה. אנחנו יודעים, יש לנו כישרונות, יש לנו יכולות לתקן את העולם, לעזור לעולם, כגון נבחרים בפוליטיקה וכן הלאה. הם דומיינים לגמרי. כי אם אתה לא יודע שאתה צריך לתקן את עצמך, אתה לא יכול לתקן אף אחד בחוץ. כל עוד אתה לא מבין בכלל שאתה צריך לברר בתוך אחד דברים, איך אתה יכול לעזור לאחרים. זה הכל, זה סתם חיצוניות. זה מה שרבנו אומר, זה עולם הדמיון. זה מה שמדע מגמור. לכן, ההתחלה של העבודה היותר עמוקה שלנו, זה קודם כל שנדע, אנחנו צריכים לתקן את עצמנו. ובמה אנחנו צריכים לתקן את עצמנו? בנפש, רוח ונשמה. אז אמרנו, זה כנגד המחשבה, ההרגשה והתאווה. עכשיו, השלוש בחינות האלה הם בעצם רוחניות אלוקות, זה אור אלוקי. יש אור אלוקי שהקדוש ברוך הוא בעצמו, הרבנו ארי, הרשש כותבים, הקדוש ברוך הוא בעצמו משפיע לאדם אור שנקרא נפש. אז הנפש, אם הוא משפיע, זה אור אלוקי. זאת אומרת שהתאווה בשורשה ובפנימיות שלה, זה היא אלוקית, היא לא, זה, לא שייכת לעולם הזה דווקא, בהכרח. זה קודם כל זה אור אלוקי, זה הנפש. הרוח זה אור של הקדוש ברוך הוא, שהוא מאיר בעצם ומחיה וגורם לנו להרגיש דברים. עולם ההרגשה שלנו זה גם כן, זה אור של השם. אותו דבר גם המחשבה של האדם. מאיפה האדם חושב? השם משפיע לו את הכוחות המחשבה. זאת שלושת הבחינות האלה, נפש, רוח, נשמה, שזה תאווה, הרגשה ומחשבה, זה אור שיורד מהקדוש ברוך הוא אלינו, מושפע. כל יהודי, כל נברא, מחובר עם האין סוף. הכל אחד מחובר לפי מה שהקדוש ברוך הוא קבע, איזה מידת חיבור. אפילו הדומם, רבנו ארי כותב, שאפילו בדומם יש חיבור לדומם עם הקדוש ברוך הוא, רק במדרגה שנקרא דומם. והצומח והבעל חי, כולם מחוברים בעצם כל רגע ורגע בכל רגע נתון עם הקדוש ברוך הוא, מחיה אותנו. אבל האדם, בפרט האדם היהודי, מחובר בעיקר בשלוש בחינות האלה, שזה נקרא נפש, רוח, נשמה, תאווה, הרגשה ומחשבה. למעשה, אילו הקדוש ברוך הוא לא היה בורא את מה שנקרא קומת הסתרא אחרא, אז אנחנו למעשה תמיד היינו פועלים איך לקבל את החיות ממנו. היינו יודעים שהחיות ממנו, גם התאווה, גם ההרגשה, גם המחשבה, היינו עושים פעולות, היינו תפילה, לימוד תורה, להתחבר איתו. וכשיש, כשאין כוח מתנגד בצורה של, כמו שאנחנו מכירים בעולם הזה, והאדם כבר מתחבר אך ורק, הוא מבין שהנפש, הרוח והנשמה שלו זה חיות אלוקית, והוא רק רוצה לקבל את זה מהקדוש ברוך הוא, זה כבר מדרגת גן עדן. וזה היה המדרגה של אדם הראשון לפני החטא, וזה בעזרת השם לעתיד לבוא, וגם צדיקים מאוד גדולים זוכים להיות בחינת גן עדן גם בעולם הזה. כי ברגע שהם מקבלים את הנרן, את הנפש, רוח, נשמה, הם מקבלים את זה אך ורק מהקדוש ברוך הוא, וכבר לא מקבלים את זה מהצד השני, אז זה למעשה התיקון של האדם בעולם הזה. אחר כך יש עוד מדרגות של תיקון, אבל זה כבר נקרא עבודת גן עדן, זה לא עבודה של העולם הזה. זה עבודה ממהות אחרת לגמרי. זה טוב שם, זה נעים, זה רוצים את זה. האדם שמח בעבודתו שם. אבל אנחנו כרגע פה, נמצאים בתוך ההסתרה. הקדוש ברוך הוא ברא מציאות שמסתירה מאיתנו את הנפש, רוח והנשמה שלנו. ומה הכוונה? מה כוונת הדברים? הבריאת העולם, וזה למעשה הלא טוב ייקח אותך. מה שרבנו אמר, המלך נזרק מפי הדיבור של הלא טוב ייקח אותך, הנפש, רוח, נשמה שלנו ירדה למציאות העולם הזה. מה זה אומר? מה זה בעצם הלכה למעשה? שכוח התאווה שבשורשו הוא אור אלוקות, אור אלוקי, נמשך עכשיו אחרי פיתויים של העולם הזה. עכשיו, אדם, יש לו תאווה לעוגת קצפת שבאה מזה. הגיע לפני חודש לא זוכר, משוויץ, מאוסטריה, יש בקונדיטוריה בתל אביב. הם סיפרו את זה לבן אדם, אולי יראו לו תמונות, זהו. עכשיו, התאווה שלו נמשכת אל ההוגה הזאת. זאת אומרת, יש בחינה שהעולם הזה מושך
את הנפש שלנו, אתה צריך חיות שנקראת נפש, שנקראת, שמתבטאת בתוכנו בצורה של תאווה, בוא אליי ואני אתן לך את החיות הזאת. זה בחינה הזאת. כאשר יש לנו משיכה או רצון לקבל את האור הזה, את הנפש, שבשורשו הוא רק אלוקי, לקבל את זה משהו מהעולם הזה, הרצון הזה, זה נקרא העבדות. זה העבדות שלנו, שאנחנו עדיין מבולבלים. אנחנו חושבים שעוגת קצפת, היא תחיה לנו בעצם את המקום הזה שאנחנו צריכים לקבל אור שנקרא נפש. זה שאנחנו צריכים לקבל אור שנקרא נפש זה אמת. רק אנחנו מבולבלים מאיפה לקחת את זה. זה הבחינה של הנפש. הרוח זה למעשה כל ההתקשרות הרגשית שלנו עם העולם הזה ולא עם הקדוש ברוך הוא. כשאדם נופל לאהבות, לרגשות של העולם הזה, זה, למעשה זה אבדות הרוח. זה נקרא עבדות בבחינת הרוח, ובבחינת הנשמה זה כל מיני הבנות, אמונות, מחשבות שקשורות למציאות העולם הזה ולא מחוברות עם הקדוש ברוך הוא. למעשה זה העבדות שלנו, זה המשיכה שיש לנו בשלוש בחינות האלה לעולם הזה. בבחינת נפש זה תאוות, בבחינת רגש זה אנחנו רוצים אהבה מהעולם הזה, אנחנו רוצים כבוד מהעולם הזה, אנחנו רוצים הערכה מהעולם הזה, ו אנחנו בבחינות האלה אנחנו גם יש לנו ספק האם הקדוש ברוך הוא יכול לתת לנו את כל הבחינות האלה, וזה לא פשוט לברר את הנקודה הזאת, כי לא תמיד ברור לנו בוודאות שהקדוש ברוך הוא יכול לספק לנו. עכשיו להגיד כזה דבר, לכאורה כל אדם ברוך השם שומר תורה מצוות ומאמין יגיד, מה זאת אומרת? ברור לי שהקדוש ברוך הוא, ואתה מחיה את הכל, את כולם. ודאי שכל החיות זה מהקדוש ברוך הוא. אז כמו שאמרנו כמה פעמים, נכון, בשכל אנחנו יודעים לענות את התשובה הזאת, וזה אמת. ודאי שזה ככה. עדיין, בתוך הלב שלנו, עדיין אנחנו נמשכים אחרי העולם הזה. והבחינה השלישית, שזה הנשמה, זה, כמו שאמרנו, זה הבנות, דעות, אמונות, קוסביות. מה שרבנו קורא לזה, דעות, עדיין אנחנו מאמינים בעולם הזה לכל אחד מאיתנו, לכל נשמה. כמו שהזכרנו בשבוע שעבר ולפני שבועיים, זה מתחיל מחטא אדם הראשון, זה נמשך אחר כך עם כל אחד מה שהוא עבר בעולם הזה. לכל אחד מאיתנו יש רצונות של תאווה לעולם הזה, לכל אחד מאיתנו יש צורך לקבל כבוד, הערכה, חיות, שמחה מהעולם הזה, וכל אחד מאיתנו גם יש לו האמונות ודעות, ההבנות שהעולם הזה עוד יכול לקיים אותנו, כל זה בפירוט מהקדוש ברוך הוא. למעשה, כשאדם בא לעולם הזה, הוא כבר בא עם כל הפירודים האלה בכוח. בתוך זה כבר שאדם הוא כבר עובר, ובאמת, לפי האמת, זה עוד לפי שאדם עובר. זה כבר נמצא בנשמה, עוד לפי שהיא באה בכלל לעולם. זה כבר נמצא כל החסרונות האלה, אבל הם לא בהתגליה. זה לא בא לידי ביטוי. אדם בא לעולם הזה, נולד בעולם הזה, כל החיים שלנו זה מסעות לפגוש בעצם את המקומות שבהם אנחנו לא מחוברים עם הקדוש ברוך הוא. מחוברים עם העולם הזה בנפש, רוח, נשמה, ובעצם בזה יש לנו נקודת פירוד מהקדוש ברוך הוא. העבודה שלנו לחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא חיפוש האבדות למעשה. כי באותו מקום שהנפש, התאווה או הרגש צריך את העולם הזה, או המחשבה המבולבלת עם מציאויות של העולם הזה, אז באותו מקום זה נקרא שיש לנו אבדות. מה האבדות? שהנפש, רוח, נשמה האלוקית לא מתגלית לנו במקומות האלה. זה מה שרבנו אמר אבדות. מה שרבנו אמר, כל האבדות אצל הצדיק, עיקר הכוונה שעל ידי ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק, הוא מסייע לנו למעשה למצוא את כל העבדות האלה. זאת אומרת, הוא עזר לנו לחבר את הנפש עם הקדוש ברוך הוא, את הרוח עם הקדוש ברוך הוא, ואת הנשמה עם הקדוש ברוך הוא. זה בעצם המושג העבדות. ברגע שאדם ישלים את השלוש נקודות האלה, הוא את התיקון הפרטי שלו ישלים בעולם. יש צדיקים, ודאי שיש הרבה צדיקים שזכו למדרגה הזאת, אז, ואם הם עדיין, הם מצד עצמם, מצד התיקון הפרטי שלהם, באמת יכולים לעלות לגן עדן. אין שום סיבה שהם לא יעלו לגן עדן. אבל הרבה פעמים, הקדוש ברוך הוא משאיר אותם בעולם בשבילנו, בשביל כלל ישראל, ואז שהם הגיעו, לאן שהם הגיעו, הם יכולים לסייע לנו. אז בבחינה הזאת, כתוב בספרים הקדושים, יש צדיקים שאין להם שום
בתיקון שלהם, בשורש שלהם, הם לא צריכים לעסוק בתיקון הכלל, אז הם גמרו לתקן את הבחינות האלה, הם עולים לגן עדן. אין להם מה לעשות יותר בעולם הזה. אבל יש הרבה צדיקים שהקדוש ברוך הוא משאיר אותם בעולם הזה כדי שהם יעזרו לנו. וזה בעצם השורש של כל המושג, כל ישראל ערבים זה לזה. כל הערבות, כל דין הערבות, הוא מצד זה שהנשמות יכולות לעזור לזה, זה לזה, ובפרט הצדיקים שתקנו את כל, את כל הנרן שלהם, אז בוודאי שהם יכולים לעזור לנו ולסייע לנו. עכשיו, למעשה, המסע השני למלכות שהולך לחפש את הבת מלך העבודה, זה אנחנו בעצמנו שהולכים לחפש את התיקון שלנו בנפש רוח נשמה לתקן בזה. ובאמת, הדברים לא קלים ולא פשוטים. למה? מכיוון שהרצונות שלנו לעולם הזה, אם זה מבחינת נפש, אם מבחינת רוח, אם מבחינת נשמה, הם מאוד מאוד חזקים, מאוד עצמותיים ומאוד מורבבים בתוכנו. יש לנו ערבוב גדול מאוד, לכן החיפוש הוא מאוד מאוד לא, מאוד לא פשוט הדבר הזה. נתחיל כל קומה, מה הבירוש שלה ומה העבודה שלה. בוודאי שאחד המקומות הכי קשים לעבודה זה הנפש. הנפש זה התאווה. תאווה, אנחנו כולנו יודעים, בפרט בדור שלנו, כלומר, כל אדם חי, נושם, שהדופק שלו פועל כסדרו, יודע כמה עוצמתית התאווה. שברגע שהתאווה מתלבשת באדם, למעשה שם האדם מאבד את השכל. ואנחנו רואים את זה כל יום, גם מן הסתם חווים את זה, כל אחד בבחינה שלו. ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אמן. כנגד התאווה, זה צריך לדעת. לכאורה, איפה יש תאווה בקדושה? איפה מצאנו תאווה בקדושה? למעשה, אפשר לראות את זה מפסוקים, מתוך פסוקים אפשר לראות את זה, שכתוב, גרסה נפשי לתאווה. אמרנו, כל נפש זה תאווה. אז יש, צריך לדעת, כמו שאנחנו פחות מכירים את האור האלוקי של הנפש, כי מאוד קשה, דווקא בבחינת הנפש, זה מאוד קשה להרגיש את הנפש האלוקית, כי העיקר הקליפה וההסתרה זה על הנפש האלוקית. רק הזוהר הקדוש אומר, מפרשיותו של אותו רשע, זה הכוונה על שכם בן חמור, שכתוב אצל שכם בן חמור, שהוא ראה את דינה, דבק, חשק, דבק בה, חשק בה, וחפץ, כן, חפץ, דביקות, חפץ וחשק. אז הזוהר אומר, משם תלמד על הבחינה האלוקית. היום בעולם הזה אנחנו באנו דווקא מתוך ההתבוננות בעולם הזה ללמוד על השורש הרוחני שלו. כי בפרט בנפש קשה מאוד להשיג את הבחינה שנקראת הנפש האלוקית. כי הקליפה של הנפש הבהמית עליה היא עבה מאוד, קשה מאוד להסתיר את זה. אבל שנדע שכל הרגש של תאווה, שכל אחד יודע בנפשו שהוא חווה במשך חייו, שידע השורש שלו הוא אור אלוקי. וכן אפשר להפוך את הכל לצד הקדושה. זאת אומרת, כמה שאדם יש לו תאוות לעולם הזה, ובדור שלנו ברוך השם יש ויש הרבה תאוות לעולם הזה, שנדע שהכל בשור ובפנימיות שלו זה לקדוש ברוך הוא וזה לתורה. זה בתוך הפסוקים אנחנו יכולים לראות זה. גרסה נפשי לתאווה. מה זה גרסה נפשי? גרסה, כתוב בגמרא, שגרסה גריסת התורה. לגרוס את התורה, את הגמרא, את המשנה וכן הלאה. צריך לדעת, כמו שאדם מרגיש, שזוכר מהעבר, כי ברור השם, עכשיו כבר בהווה זה כבר נגמר, אנחנו רק מדברים על היסטוריה, שפעם היו תאוות, עכשיו זה כבר אין, זה לא קיים עכשיו תאוות. בדור שלנו זה כבר, עכשיו בתקופה הזאת זה מתבטא לגמרי. אבל שאדם ידע, כמה שיש, שהוא יודע, זוכר מהעבר, שיש לו תאווה לעולם הזה, צריך לדעת, תדע, שיש הרבה יותר תאווה לקדושה. למרות שאנחנו לא מכירים את זה. מצד החוויה, כמעט אנחנו לא חווים את זה. רק אנחנו צריכים להאמין שזה ככה הדבר. אז זה מה שגרסה נפשי לתאווה. יש תאווה ללימוד התורה. כשנזכה, רואים צדיקים גדולים שזכו לזכך את עצמם, אני בעצמי ראיתי זה כמה פעמים, לא יכולים להפסיק ללימוד תורה. זה, אני, אני, אני,
פעם הייתי, כמה פעמים יצא להיות במצב לא נעים, אני עומד ליד צדיק, והוא לא יכול להרים את הראש מהספר. אז הקפדתי עליו, אני מחכה לך, למה? אני צריך אותך, אני צריך לשאול אותך איזו שאלה, למה אתה זה? אבל אחר כך נימדתי עליהם זכות. אמרתי, שאדם נמצא בתאווה מאוד גדולה, הוא לא יכול עכשיו להתעסק עם משהו אחר, אין לו ראש, רק כולו בתוך התאווה. הייתי פעם אצל הסטייפלר, זכר צדיק לברכה. חצי שעה עמדתי לידו, והוא לא הרים את הראש מהספר. הוא לא יכל להרים את הראש מהספר, שהוא היה בתוך עניין, בתוך סוגיה, גרסה נפשי לתאווה. עכשיו יש לו תאווה כזאת ללימוד התורה שהוא לא יכול להתגבר עליה. אז נימדתי עליו זכות, אמרתי, גם לי יש כאלה שיגונות, אבל לא לתורה. אז משם לימדתי עליו זכות. זה בחינה אחת, זה בחינה אחת. יש עוד בחינה, צמא לך נפשי, קמה לך בשרי. מה דוד המלך אומר? צמא לך נפשי. שימו לב שהמילה צמאון, הרי זה השתוקקות עצומה. כי ברגע שאדם צמא, ברגע שאדם צמא, זה אחד המקומות הכי הכי נצרכים בנפש לשתות באותו זמן. הצמאון זה ידוע, זה יותר קשה מרעב, יותר קשה מכל דבר אחר בעולם. דוד המלך אומר לנו, מגלה לנו, אומר, צמא לך נפשי, זאת אומרת, ההשתוקקות שלי אליך, אני ממשיל את זה, ומזויר את זה כמו שאדם צמא, לא שאתה, הוא חייב עכשיו לשתות, שזה צורך מאוד מאוד עוצמתי בנפש, כך אני מרגיש אליך, דוד המלך. כמה לך בשרי, כמיה, זה גם ללשון של השתוקקות עצומה, אז דוד המלך אומר, צמא לך נפשי, כמה לך בשרי, אני הגעתי למצב כזה, ליבי חלל בקרבי, שזיקחתי כל כך את הבחינה של הנפש הבהמית, שדוד המלך ביטל את זה לגמרי, אז כל זה התהפך להיות לצמאון ולכמיהה מאוד מאוד עוצמתית לקדוש ברוך הוא. ברגע שמסירים את הקליפה, צריך לדעת, הצמאון לקדוש ברוך הוא הרבה יותר חזק מכל תאווה של מתאוות העולם הזה. רק אנחנו, פה אנחנו צריכים להאמין. למה אנחנו צריכים להאמין? כי אנחנו לא מרגישים את זה. אנחנו כמעט, בדור שלנו, אנחנו כמעט, חוץ מצדיקים מאוד גדולים, אין להם את החוויה הזאת להרגיש השתוקקות כל כך לקדוש ברוך הוא שהיא בבחינת אהבה. זה, הירידה למקום הזה, זה עבדות הנפש. שאנחנו, בעוונותינו, משתוקקים כל כך לעולם הזה, ולא משתוקקים, לא מרגישים את ההשתוקקות לקדוש ברוך הוא, זה נקרא עבדה. זה עבדות. אבל חשוב מאוד להאמין שיש כזה דבר שבקדושה. זה כן חשוב מאוד לדעת ולהאמין בדבר הזה. מדוע זה חשוב להאמין ולדעת? כי ככל שאנחנו מאמינים ויודעים, זה נותן לנו כוח לסבול את המלחמות כנגד התאוות של העולם הזה. זה, כל פעם, זה הבעל שם טוב אמר, כל פעם שאדם מרגיש תאווה בליבו, שידע כרגע באמת בפנימיות התעורר אצלו השתוקקות לקדוש ברוך הוא. רק ההסתרה והכוחות של העולם הזה מסתירים את זה בתוך איזשהו בוא תמצא את זה אצלי, בוא תקבל את זה אצלי. זה הבירור של הנפש. הכוח של התאווה, אמרנו קודם שיש עליון ותחתון, יש סדר. אבל הסדר זה לאו דווקא סדר המעלה, זה סדר ההשפעה. מה הכוונה? הנפש היא נמצאת למטה, והיא בבחינת תחתונה. אבל צריך לדעת, היא הכי עוצמתית באדם. והעוצמה שלה, שהיא יותר גדולה מהשכל. זאת אומרת, שברגע שלאדם יש תאווה, האדם עצמו יכול להסביר, להגיד תורות שלמות, למה זה לא נכון להתאבות את התאווה הזאת, והוא בעצמו עכשיו בתוך התאווה הזאת. אם לא עכשיו, אז עוד 5 דקות. כמו ש... כולנו יודעים, אדם, כולנו יודעים שיש כללים של אכילה נכונה, וכמה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו איפה אנחנו ואיפה הכללים של האכילה הנכונה. ואידך זיל גמור, נבין שזה מתפשט לכל המיני תאוות, בפרט בנקודה של, של התאווה הידועה. עכשיו, התאווה היא מעל השכל. מה זאת אומרת מעל השכל? הרי הקומה העליונה של האדם זה חוכמה, בינה, זאת אומרת השכל של האדם וגם הנשמה היא הכי גבוהה. השורש של הנפש יותר גבוהה מהזה, יותר גבוהה מהנשמה, השורש שלה, ולכן התאווה היא כל כך עוצמתית וכל כך חזקה. בנקודה הזאת, צריך לדעת, פה להיות יותר מדי חכם בזה, זה לא הולך בנקודה הזאת, כי התאווה יותר חזקה מהחוכמה שלנו, ופה צריך להיות עקשן, עקשן מאוד גדול כנגד התאווה. פירוש הדבר, שכל דיבור של מה שרבנו ורבי נתן מאוד מעריכים בזה, כל דיבור שלנו כנגד התאווה
הוא מסייע והוא מצמצם ומפחית את כוח התאווה. רק מה? צריך בערך מיליון דיבורים. עכשיו, כשאדם עכשיו יש לו 50 דיבורים כנגד התאווה, הוא מרגיש, מה, אני לא פועל שום דבר. למה? כי יש לו עוד 999,500 כנגד זה. לכן האדם נראה לו שהוא לא פעל שום דבר, אבל זה לא נכון. כל התנגדות של האדם, התנגדות זה כוונה, כשאדם מבטא את זה, או במחשבה, בדיבור, ברצון, לא להיות במקום של התאווה, יפחית את כוח התאווה. זאת אומרת, כל דיבור, זה פועל משהו. הזוהר אומר, לא רק הדיבור בוודאי שהוא פועל, אלא אפילו עצם הרצון של האדם לת ראותה דאבידה. אין רצון אחד שהולך לאיבוד אצל האדם. לכן כל פעולה שאנחנו עושים היא פועלת, והיא פועלת הרבה, הנקודה הזאת. אבל הדרך היא של הקדוש ברוך הוא לא מראה את זה לאדם. לכן הרבה פעמים נדמה לאדם, אני לא פעלתי שום דבר, אבל זה לא נכון. אתה פעלת ופעלת הרבה, רק אתה עוד לא יודע את זה. עוד קצת אתה תראה את זה. מה הכוונה עוד קצת? עוד 40-50 שנה אתה תראה את כל הצעקות שלך, כל 40-50 שנה. וזה אחד הדברים שהיצר רע בעצמו מבלבל אותנו. אדם עכשיו חצי שנה התחזק, ברוך השם, מתבודד, מתפלל, צועק לשם, והוא גם מרגיש שהוא מתעלה. והיצר רע בא ואומר לו, תדע לך, אתה מתעלה, תדע לך, אתה ממש בדרך של זה. זה הסולם של פרשת השבוע, הסולם של חלום יעקב. כמה שלבים יש בסולם הזה? 120. לא שראיתי מישהו אומר שזה 120. יש שם אלוקים, יש 120 צירופים של אלוקים, הוא צריך כל אחד, יש 120 שלבים. יכול להיות שזה לא נכון, אולי יש 360, אבל לא משנה. יש נניח שלבים. היצר הרע בא ואומר לאדם, חצי שנה הוא הולך במסלול ועולה ומתעלה, אז הוא אומר לו, תשמע, אתה כבר, שליש הסולם כבר עלית. עוד, יש לך עוד שני שלישים ואתה כבר זה. השם ניצב מעליו, אתה כבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה בראש הסולם. היצר רב עצמו אומר לנו, אתה עלית והתעלית וכן הלאה. ואז אחרי חצי שנה, מי שלימד אותנו על ההתעלות הגדולה שלנו, הוא בא ועכשיו לא הפיל אותנו לסוף הסולם, אלא בחצי שנה הזאת הוא חפר בור מתחת לסולם. הוא הפיל אותנו משליש הסולם, הוא הפיל אותנו לתוך הבור. ואז הוא בא ואומר, הפסדת את הכל. אתה לא פעלת שום דבר, עכשיו בנפילה הזאת איבדת את הכל. זה צריך לדעת, זה תורות של היצרה שמלמד אותנו את הדברים האלה. למה? כי כתוב בזוהר הקדוש, אין דבר שהולך לאיבוד. גם אם נפלת, גם אם נניח שאתה אשם בנפילה שלך, כי רוב הנפילות אנחנו גם לא אשמים, אבל נניח שאנחנו אשמים בנפילות שלנו, הטוב שעשינו לא הולך לעולם לאיבוד. אין כזה דבר שהולך לאיבוד. רק הדרך היא של עליות וירידות. כמו שכל הספרים הקדושים, רבנו, ויש סיבה למה זה צריך להיות בדרך של עליות וירידות. לכן צריך לדעת, הדרך היא לצאת 50% מתאוות הגשמיות של העולם הזה, הממוצע האנושי 50 שנה. בסדר? העיקר שאנחנו הולכים בכיוון הנכון. העיקר שאנחנו לא, זה לא משנה, אנחנו לא צריכים לחפש עכשיו תוצאות. אנחנו צריכים לראות, לדאוג שאנחנו הולכים בכיוון הנכון. אז כל עוד האדם מגלה רצונות ותפילה והתבודדות, מתקשר עם הצדיקים, תמיד מתקנים את המקום הזה, רק הכלל הוא לא מראים לנו את זה שמתקנים את זה. וגם לפעמים מראים לנו את זה זמנית, ואחר כך מראים לאדם, לא פעלת שום דבר. ופה זה מאוד חשוב, פה זה נקודה מאוד חשובה, שאדם לא יחלש בדעתו שיחשוב שהוא לא פעל שום דבר. זה לא נכון. אתה פעלת ופעלת הרבה. רק לא מראים לך את מה שאתה פעלת. למה לא מראים לאדם? רגע, מה? זה באמת, כל מה שאמרתם זה נכון. זה בשביל הגאווה, זה בשביל הניסיון. השורש הוא שבעולם הזה זה עבודה. זה לא שעכשיו אדם נכנס למפעל, קיבל שם תפקיד מאוד טוב, עבר חודש, זהו, גמר את העבודה. לא, חודש זה חודש ראשון. אתה הולך לעבוד פה עוד הרבה שנים בעבודה הזאת. בעולם הזה זה עד הרגע האחרון. עד מתי צריך לעבוד? אמרנו שיש מחלוקת, לכאורה יש מחלוקת בין רבנו לבין הגאון מווילנה. לכאורה יש מחלוקת. כי רבנו אמר, עד שאדם שוכב בביתו, אז את הנפטר, משכיבים עם הרגליים לכיוון הדלת.
אז רבנו אמר, עד אז יש ניסיון לאדם. עד שאדם שוכב עם הרגליים מכיוון הדלת, יש ניסיון לאדם. הגאון מבינה אומר שגם בהלוויה של האדם יש ניסיון. יש לו ניסיון גם בזמן ההלוויה, כי הנשמה של אדם הולכת בזמן ההלוויה, הולכת גם בהלוויה. אז הגאון מבינה אמר שבאים הרבה אנשים להלוויה, יש לו ניסיון של גאווה, כמה אנשים באו להלוויה שלי. אז אמרנו, אולי זה מחלוקת של בין הגאון לבין רבנו. אמרנו את זה קצת בבדיחות, בוודאי שזה לא מחלוקת. אבל בוודאי שעד כל עוד נשמתנו פה בעולם הזה, ודאי שכל הזמן יש מלחמה ויש ניסיון. ובאמת, הקדוש ברוך הוא רוצה שכל הזמן נעבוד. לכן זה עוד סיבה למה הוא לא מראה לנו. שלא נחשוב, זהו. הגענו, ברוך השם, כן, היה לי שנים קשות, עכשיו הכל בסדר. לא, תמשיך לעבוד. כי יש, זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים. אז זה בעצם עבודת הנפש. אז עבודת הנפש בעיקרה זה עקשנות והתמדה, ולא להתפעל ממה שעובר עלינו. לא להתפעל שפתאום אדם אומר, תשמע, יצאתי מהתאבות ואני צדיק וזה, ופתאום אחרי כמה חודשים, זה עוד טוב שזה לוקח כמה חודשים, מראים לאדם כמה הוא רחוק, כמה הוא רחוק. זה עבודת הנפש. זה העקשנות וההתמדה בדבר הזה. לפני כמה ימים מישהו סיפר לי, שאומר, עוברים עליו התמודדויות, כמו שלכל אחד, אז אמר לי ככה, אמר לי, אני קיבלתי על עצמי, אני אמרתי לקדוש ברוך הוא, כל פעם שהוא מטריד אותי, בלבל אותי, מכשיל אותי, מפיל אותי, אני עוד יותר מתחזק בתפילות אליך. זה היה עכשיו, הוא מנסה להגיע לאיזשהו הסכם עם היצרה, להסביר ליצרה שלא משתלם לו להפיל אותו. למה? למה לא משתלם לו להפיל אותו? כיוון שהוא אומר, כל פעם שתפיל אותי, אני עוד יותר אתחזק להתקרב לקדוש ברוך הוא, עוד יותר תפילות, עוד יותר רצונות. אז אתה תחזק אותי. אז אמר, במלחמה שלך, אתה בעצמך תחזק אותי. אז הוא אמר לי, זה כמובן עם חיוך, אבל אמרתי לו, זה האמת לאמיתה. הקדוש ברוך הוא שולח את היצר הרבה פעמים אלינו, כדי שעד רבה, עוד יותר נתחזק בדבר הזה. אז זה הבחינה, סליחה? נקרא לו, קים פרו, והכביד את ליבו של פרו. והקריב ליבו את ליבם לבשר. כן, כן, נכון, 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 נכון. צודק. אז זה נקודה אחת. נקודה נוספת זה העניין של העניין של הרגש, שם באמת הבירור הוא מבחינות מסוימות קצת יותר קשה מאשר זה. כי ודאי שצריך לדעת, עולם הרגש זה אור אלוקי, זה אור רוחני. ועד רבה, עיקר החוויית החיים של האדם זה בעולם הרגש שלו. זאת אומרת, כשאדם חושב משהו, זה דבר חשוב וטוב, אבל עיקר מציאות האדם זה ברגש של האדם. זה יותר מאשר, זה גם יותר מהתאווה ויותר מהמחשבה. לכן, רבנו ארי כותב שהגן עדן הוא הלב של האדם. למעשה, מה שיש בלב של האדם, שם יש גן עדן ושם יש גיהנום. קצת נסביר מה הכוונה. הכוונה שהאור שנקרא רוח, שהוא עולם הרגש שלנו, הוא מחיה אותנו, הוא מפעיל אותנו, ובעיקר האדם פועל גם לפי מה שבליבו של האדם. זה גם מסביר למה חז"ל אמרו, הלב מלך מלך האיברים. עכשיו, למה חז"ל לכאורה אמרו, וזו שאלה ששואלים, למה חז"ל אמרו, הלב הוא מלך האיברי? הרי מי בעצם מייעץ, מכוון ומדריך את הלב? המוח. יש לשון, בעל התניא אומר, המוח בתולדתו מנהיג את הלב. אז לכאורה, היינו אומרים שהמלך זה המוח. למה הלב זה המלך זה הלב? אלא עומק דברי חז"ל זה המלך קובע מה שיהיה. באמת מה שקובע את דפוסי ההתנהגות שלנו, מה שאנחנו נעשה, זה מה שאנחנו מרגישים בלב. לא מה שאנחנו יודעים במוח. זאת אומרת, יש הבדל. זה הבדל מאוד גדול. לכן הלב הוא מלך האיברים. לא המוח הוא לב. המוח מדריך את המלך להתנהג נכון. אם שבין המוח ללב 70 שנה. בואו, לא נפריע, מטריטים את השיעור. זה כל העבודה שלנו. כל העבודה שלנו בעולם זה החיבור של המוח והלב. אבל קודם כל צריך לדעת, הלב, עולם הרגש שלנו, הוא למעשה עיקר חוויית החיים שלנו, והוא גם זה מה שמניע את האדם לפעול.
האדם יכול להגיד, לדעת במוח, שזה אסור לעשות, זה לא טוב וזה לא בריא, הלב רוצה, אז הוא יעשה מה שהלב אומר, לא מה שהמוח אומר. מה שהבעל התניא אומר, מוח בתולדתו נברא להניג את הלב, להניג את הלב, זה אנחנו בעצם נלחמים, שואפים, לדעת דברים אמיתיים כדי שנהיג את הלב. אבל העיקר זה בעצם תיקון הלב. זה עיקר העבודה שלנו בעולם הזה. עכשיו, את זה צריך להבין מה בדיוק אנחנו צריכים לתקן בו. וגם מה העבודה שלנו הלכה למעשה. אמרנו, הרוח או אור ההרגשה הוא בא מהקדוש ברוך הוא. אז הוא ודאי אור אלוקי. ממש בלב שלנו יש רגשות שהם רגשות אלוקיים. הקדוש ברוך הוא בעצמו משפיע עלינו את זה. רק מהי הקליפה על זה? הקליפה היא זה להוריד את עולם הרגש למקום של קלקול ותומה. והלכה למעשה לברר את זה שיש עולם רגשות שאנחנו נפגשים איתו שהוא לגמרי מצד הקדושה, הוא לגמרי אור אלוקי. יש עולם רגשות שאנחנו נפגשים איתו, שהוא בא מצד היצר הרע. כדי לברר את זה, האור האלוקי, זאת אומרת, הרגש האלוקי, זה אהבה, שמחה, נתינה, רחמים, חמלה. כמו שפעם הזכרנו, שיש ספר שנקרא דניאל איש חמודות. אז כתוב, דניאל בגובה הריות הוא נקרא. אז הוא כותב שמה הוא מביא שמה יסוד נפלא מאוד, הוא אומר, ברגע שאדם מרחם ויודע להכיל את השני, אז הוא אומר שם את הלשון הזאת, זה עצם התגלות האור האלוקי שבאדם. לעומת זאת, כנגד זה, זה הכעס, הקפדה, שנאה, זה, הבחינות האלה, זה בעצם עולם הרגש שבא מצד התומה. עכשיו, בעיקר, קצת דיברנו על זה בעבר, אנחנו קוראים לזה שלוש אבות נזיקין של עולם הרגש, על היסוד של בבא קמא. ארבע אבות נזיקין, בעולם הרגש שלוש אבות נזיקין, שהם בעצם התגלות החלק הלא טוב של עולם הרגש בתוכנו. אחד זה כעס והקפדה, הדבר השני זה עצבות ודיכאון. עצבות ודיכאון זה חשך לעולם הרגשי שלנו. גם זה חלק בעצם מהאחיזת היצרה בעולם הרגשי שלנו. והדבר השלישי זה פחד וחרדות. זאת אומרת, בעצם כעסים והקפדות, פחדים וחרדות, עצבויות ודיכאונות, שנדע, לכולנו יש את החלק הזה, כל אחד בבחינה שלו. אבל שנדע, זה החלק של העולם הרגשי שאנחנו צריכים לברר בעצם. לעומת זאת, אהבה, שמחה, נתינה, רחמים, חמלה, אכלה של השני, זה נקרא עולם הרגש האלוקי שבתוכנו. כמובן שכל עבודתנו בעולם הזה זה להאיר בתוכנו את האור האלוקי של עולם הרגש וללמוד איך אנחנו דוחים את החלקים האלה. למעשה, בוודאי שעל כל אחד מהשלושה חלקים האלה של הלא טוב, שזה כעס, פחדים ועצבויות, לכל אחד יש את המהלך שלו איך מתקנים את זה. כי לכל אחד יש איזושהי בחינה אחרת שהוא נופל בה, שהוא מברר בה. ולמה לפעמים יש אנשים שיש להם מאוד מאוד מידת הכעס בצורה מאוד חריפה, ולאחר יש פחות. למה, מה החילוק? זה קשור לשורש נשמתו של האדם. משורש נשמתו של האדם, מהחלק שיש לנו בחטא אדם הראשון, מהשורש שלנו, אנחנו עוברים את הבירור הזה. אבל מאוד חשוב לדעת קודם כל את החילוק הזה, שיש עולם רגש אלוקי ויש עולם רגש של תומה, ואנחנו צריכים לברר את זה. עצם הידיעה זה כבר מאוד עוזר. מדוע? כשאדם לא יודע את זה, הרבה פעמים, זה אחד הדרכים של היצר הרע, להצדיק את עולם הרגש, את עולם הרגש שלילי. בפרט, איפה אנחנו רואים את זה? בכעס. אמר לי זה בא לפני כמה זמן. אומר, אשתי כועסת והיא אומרת שאני מכעיס אותה. אז זאת אומרת, אדם, בעצם מה שאדם מרגיש את הרגשות הלא טובים, אדם צריך לדעת קודם כל, זה חלק שלי לתקן אותו. זה לא שהחיצון, מישהו מבחוץ עורר את זה אצלי. כשאדם יש לו פחדים וחרדות, באופן, תשימו למה היצרה אומר לו, למה יש לך פחדים וחרדות? כי החמאס יורים טילים. לא, זה לא נכון. יש לי פחדים וחרדות כי זה חלק שלי. החמאס רק מעורים את החלק שלי. הם לא מעורים, הם שרצים, אבל שזה מתעורר. אז אנחנו מייחסים את זה בעצם לבחוץ. זה לא, צריך לדעת, השורש זה בתוכנו. ואדם, כשאדם, זה ההבנה הראשונה להבין בעצם
שזה דברים שאנחנו מתוכנו צריכים לתקן אותם. החיצוניות היא רק מעוררת את מה שיש בתוכנו. אבל לפעמים גם מפגישים את האדם עם מציאויות מסוימות כדי שיתעורר בתוכנו הדברים האלה. אבל תדע, אבל אנחנו צריכים לדעת, הבעיה היא לא מבחוץ, הבעיה היא בתוכנו. למעשה, השלוש עבודות האלה זה לתקן את עולם הרגש, לתקן את עולם השלילי. כנגד כעס והקפדות, העבודה כנגד כעס והקפדות, שזה בעצם אין אחד שאין לו את זה, כמובן יש חילוק מאוד במינון של הדברים, אבל לכל אחד יש לתקן כעס והקפדות. לתקן כעס והקפדות, אנחנו לא מתכוונים שדווקא להפסיק להרביץ לשני. זה יש, כמובן, ככל שאדם זוכה יותר לזכך את זה, אז אפילו איזו תחושה של הקפדה קטנה בלב על מישהו, גם את זה צריך לתקן. בסדר, זה צריך לדעת, כולנו נמצאים, זה עצם הירידה שלנו לעולם הזה. הלוואי שנזכה לא לשום הקפדה על אף אחד, אבל השלמות של תיקון הכעס זה מה שרבנו אמר כשהוא חזר מחול, מארץ ישראל, כשהוא חזר לברסלב. אז רבנו אמר את הלשון הזאת, קניתי מידת ערך אפיים, שזה תיקון מידת הכעס, ואז רבנו אמר בלשון הזאת, הוא אמר, אפילו יעשה לי אדם כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו כלל. יש פה, זה מדרגה מאוד גבוהה, המדרגה הזאת, שרבנו אמר, לא שאני לא ארביץ לו, אני לא אירע בו. לא, רבנו לא אמר. רבנו אמר, לא יהיה לי שום הקפדה, אפילו מיליונית שבמיליונית של הקפדה, אפילו יעשה לי את כל הרעות שבעולם. אנחנו לא יכולים להבין בכלל איך אפשר להגיע לכזה דבר. אבל רבנו גילה לנו את זה, שנדע תמרורים בדרך, למה האדם יכול להגיע. בכוח הצדיק גם אנחנו יכולים להגיע לזה. אבל על כל פנים, העבודה הזאת, על מידת הכעס, זה, יש כמה וכמה נקודות. אחת הנקודות המאוד מאוד מרכזיות, אולי אפילו השורש של כל העבודה הזאת, זה עין טובה. ללמד זכות, ללכת בדרך נקודה של ללמד זכות על השני. ללמד זכות על השני, אני צריך לדעת, זה שאלה אפילו ששואלים בתוך ספרי רבנו. רבנו אמר בתורה רשפי ב' שצריך ללמד זכות אפילו על מישהו רשע גמור, ואילו בספר המידות רבנו אומר, מי שמלמד זכות על רשע נקרא רשע. לכאורה סתירה בדברי רבנו, זה קושיה ידועה בספרי רבנו. צריך לדעת, אחד הנקודות היסודיות במה שליישב את דברי רבנו, זה מה שרבנו גינה את הלימוד זכות, זה כשאדם מלמד זכות על המעשה הלא טוב. זאת אומרת, בן אדם גנב, לא נורא כל כך, לגנוב זה לא כל כך נורא, זה כן נורא, ואין לימוד זכות על גנב, על הגניבה אין לימוד זכות. זה מה שרבנו, את זה גינה רבנו בספר המידות. מה שרבנו אמר ברש פי ב', הוא אמר, תסתכל על האדם שהגיע למצב שהוא גנב, ותדע שאתה לא יכול לדעת מה גרם לו להגיע למצב שהוא גנב. זאת אומרת, העין טובה זה על הנשמה של האדם, על זה שהאדם הגיע למצב כזה שהוא גנב, על זה תלמד זכות. אבל לא על עצם הגניבה. אז פה אנחנו צריכים לחלק. אנחנו לא מלמדים זכות על מעשים שליליים. אין מה ללמד זכות. אדם גונב, אדם פוגע בשני. וכן הלאה, אין מה ללמד זכות על המעשים האלה. אנחנו מלמדים זכות על העושים את המעשים האלה, שהם לא כל כך אשמים בזה שהם הגיעו למצב הזה. בספר פרי הארץ, פרשת שופטים, אז הוא כותב שם, בתחילת הספר, הוא אומר, תדע לך, כך הוא אומר, דע שיש נשמות שהקדוש ברוך הוא בכוונה הוריד אותם לשיא המידות הלא טובות, לשיא התאוות הקשות של העולם הזה, כי יש לו סדר של עבודה, אנחנו לא משיגים בזה, אנחנו לא מבינים בזה, הקדוש ברוך הוא רצה שיהיו נשמות ישראל שירדו לשם, ואתה לא ירדת לשם. אתה יודע למה לא ירדת לשם? כי אתה לא יכול לרדת לשם. אין לך כוחות כאלה כמו האדם הזה שירד למקומות האלה. לכן אותך לא הורידו למקומות האלה. אבל אין לך מה לחשוב שום דבר, איזה גדלות או גאווה על מי שירד למקומות האלה. זה למעשה היסודות של תורה רשפי ב'. בעומק של הדבר זה לדעת שלפעמים עם ישראל, נשמות, לא משנה, יורדים לכל מיני מקומות מאוד מאוד לא טובים, והלימוד זכות זה להבין
שאלף הם לא כל כך אשמים בזה, וזה התחלה. לא כל כך אשמים, זה התחלה. אחר כך צריך להגיע לזה שהם בכלל לא אשמים. אבל לפחות נתחיל שהם לא כל כך אשמים בזה שהם ירדו למקומות האלה. ודבר נוסף, לדעת, אין לנו שום השגה באמת מהי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ולמה הקדוש ברוך הוא אפשר מציאות כזאת שנשמות ירדו לאן שהם ירדו. אין לנו שום השגה בדברים האלה. זה, ראיתי בכמה ספרים כתוב שזה סוד המהלכים שנשמה צריכה לעבור בעולם הזה. זה רק אחרי שיבוא משיח ויהיו כמה וכמה תורות ושיחות, נתחיל להבין בכלל על מה מדובר, כי אין לנו שום מושג בדברים האלה. זה מאוד מאוד נסתר ונעלם איתנו. מה זה אומר? עין טובה. למעשה כל הדברים האלה זה עין טובה. תמיד לחפש איך אנחנו מסתכלים בעין טובה על האחרים. בעיקר אנחנו מדברים על עם ישראל. יש אולי בחינה גם אצל גויים, אבל זה לא, פחות העניין שלנו. אנחנו יותר מתעסקים בעין טובה על עם ישראל. עצם העובדה שאדם משתדל להסתכל בעין טובה וללמד זכות, זה, אז ראיתי לשון ממש נפלאה. האדם נעשה מרכבה לשכינה להמשיך זכויות לעולם. יש שאלה מאוד מעניינת, השבוע מישהו יראה לי את זה, וזה גם קשור, עכשיו פרסמו את זה קצת, זה בעניין שלנו. בשאלה הזאת, הרב זילברשטיין שאל את הרב מנשה קליין. הרב מנשה קליין היה אחד מגדולי הפוסקים, הוא נפטר לפני כמה שנים. הוא חי בתקופתנו, כמה שנים הוא נפטר. יש לו סדרת ספרים, שוט, שנקרא משנה הלכות. אני ראיתי 20 כרכים בזה. זאת אומרת, הוא בעצם היה פוסק ענק, מנשה קליין. זה שהרב זילברשטיין מפנה אליו שאלה, זה רק שאנחנו יודעים את גדולתו של הרב זילברשטיין בהלכה, הוא יפנה אליו על השאלה. מה הוא שאל אותו? הוא אמר לו שבמלחמת המפרץ, כידוע, מי שזוכר או נזכיר, 30, הם ירו 39 טילים. מי שזוכר, יש שם ניסים מופלאים מאוד, ויהודי אחד נהרג. אדם אחד נהרג בטילים. עכשיו, האדם הזה, אני הייתי גר אז בבני ברק, אז אני זוכר את הסיפור. הוא לא, אני ככה, לא רוצים לדבר על נשמות הנפטרים, צדיק יסוד עולם הוא ודאי לא היה. וגם היה לו כמה נקודות, זה אני אומר בשביל להבין את השאלה, הוא גם עשה כמה דברים להכעיס על השבת. על נקודת השבת הוא היה מכעיס. היה מגיע לבני ברק, עושה קצת רעש בבני ברק. דבר ידוע. הוא נהרג בליל שבת מטיל. זה היה ברמת גן, באזור שנקרא רמת חן ברמת גן. זה הסיפור, זה סיפור מאוד ידוע. השאלה, הרב זיבר שאל את הרב קליין, הוא אמר לו, מה דינו של אותו יהודי שנהרג בסקדים, כשהוא היה ידוע שהוא היה מאומר לעבור על כל התורה וכן הלאה, וזה הוא שאל אותו. הרב זיבר בשאלה לרב קליין, אומר, וראיתי בדברי השח, זה ביורה דעה, סימן שין מם, בסימן שין מם ביורד דעה, זה הלכות, שם זה הלכות אבלות, שם דני בנושא הזה, אומר, ראיתי שהשח, הלבוש והרמה מפקפקים בעניין הזה, מסתפקים בעניין הזה, אם יש לזה דין של מת על קידוש השם. זה השאלה בעצם שהרב זילברשטיין שאל את הרב קליין. מאוד מעניין, אז הרב קליין עונה לו תשובה. בתחילת התשובה הוא אומר, אני זמני דחוק מאוד, ככה זמני דחוק מאוד, כמעט אין לי אפשרות לענות לתשובות, אבל עכשיו אנחנו לפני יום הכיפורים, ככה אומר לו, עכשיו לפני יום הכיפורים, וצריך לעורר זכויות על עם ישראל, וכל המרבה בלימוד זכויות על עם ישראל, נעשה מרכבה להמשיך זכות לעם ישראל. ככה, ואז הוא מתחיל לענות לו, ואז הוא אומר ככה, יש לחלק בזה כמה חילוקים, הרב קליין, זה בתשובה של הרב קליין, ויש לחלק בזה כמה חילוקים, הוא אומר, יש מצב שיהודי נהרג על ידי גויים, אבל מה שהוא נהרג על ידי גויים, כי הוא עשה איזה עבירה שלהם, עבירה שלהם. נניח, יש גויים שאם גנבו, תופסים גנב והורגים אותו. עכשיו, זה נגד התורה, התורה לא הורגת גנבים. אז הוא אומר, שכל הספק שהיה, לשח, ללבוש, לרמה, זה דובר שיהודי נהרג על ידי גויים או מלכות של גויים, כי הוא עשה עבירה לפי החוקים שלהם. עכשיו, למה יש פה שאלה אם זה חיפר לו על כל עוונותיו או לא?
כי הם הרגו אותו שלא בצדק, הם לא דנים דין אמת, הם דנים לפי, לכן הוא אמר שכל ההסתפקות של הפוסקים זה הייתה על מצב כזה. הוא אומר, אבל הם בכלל לא הסתפקו על מצב, על יהודי שנהרג על ידי גויים בגלל שהוא יהודי. ברגע שיהודי נהרג על ידי, על ידי גויים, בגלל שהוא יהודי, וזה כל מטרתם, הוא אומר, בוודאי עליו נאמר שהוא מת על קידוש השם וקדוש יאמר לו. ואז הוא אומר, ואז הפליין כותב, הרי הם זרקו את הטילים לארץ, לא בגלל שהם חשבו שהם רוצים לפגוע באיזה... יש אנשים מסוימים בארץ שלדעתם יעשו עבירות, אז הם באים לתקן את זה. הוא אומר, הם זרקו את הטילים לארץ כי הם רצו להרוג יהודים, ולא אכפת להם איזה יהודים. הוא כותב שמה, לא אכפת להם שומרי תורה ומצוות, לא שומרי תורה ומצוות. הוא אומר ככה, וממילא כל עם ישראל נכלל בבחינה הזאת שכל מי שנפגע לידם נקרא מת על קידוש השם. וראוי, ככה הוא כותב, וראוי לומר קדוש, יאמר לו. אחר כך הוא בעצמו מוסיף, הוא אומר, וכן, אז הוא אומר ככה, זה כלל. שגויים באים להרוג יהודים בגלל שהם יהודים, זה נקרא הרוגי מלכות, מתו על קידוש השם וכל המעלות שכתוב, שנאמר בזה. אחר כך הרב קליין בעצמו מוסיף, לקראת סוף התשובה הוא כותב, וכל השישה מיליון שנהרגו בשואה על ידי הנאצים, בגלל שהנאצים יימח שמם וזכרם הרגו את היהודים בגלל שהם יהודים, כולם נקראים קדושים. ואין, ככה הוא אומר את זה, ואין פוצה פה ומצפצף וחולק על הדעה הזאת. ככה בלשון הזאת הוא מסיים את התשובה שלו. אז הנקודה הזאת, ההתבוננות הזאת, זה קודם כל זה קצת עוזר לנו. אחרי הכל אנחנו מתמודדים רגשית עם כל המצב שקורה, שומעים כל הזמן יהודים נהרגים מה שקרה בשמחת תורה, וכל פעם שומעים עוד חיילים, וזה לא קל, באמת זה לא קל. אבל להמשיך נחמה ואיזושהי התבוננות תורנית בדבר הזה, שאני יודע, יש מקום לדעת, כל מי שנהרג במלחמה הזאת, כל חייל, כל עזרה, כל מי שנפגע בו, שנהרג פה, זה נקרא שהוא מת על קידוש השם. אחר כך ראיתי עוד שהוא, עוד זה, זה עוד, עוד כמה התייחסויות לנקודה הזאת. הרב יצחק יוסף, הוא כתב ממש בשבוע הראשון שזה קרה את זה, ראיתי איזה מאמר שלו, הוא אומר ככה, אני פונה לכל המשפחות, ל-1500 משפחות שאיבדו את הקרובים שלהם, כולם מתו על קידוש השם, כולם מזומנים לחיי העולם הבא. ככה הוא כותב. הוא מוסיף, הוא מביא שמה מדרש, זה לא זוהר, זה מדרש מצוואת רבי אליעזר הגדול. הוא כותב ממש, הוא אומר ככה, שכל יהודי שנהרג על ידי גויים בגלל שהוא יהודי, אומר, יש היכל בשמיים שדמותו חקוקה שם, הדמות של האדם שנהרג חקוקה בהיכל הזה, וכל שבת משיח והאבות נכנסים להיכל הזה, ושהמשיח רואה את החקיקה הזאת, הוא צועק בצעקות נוראיות לקדוש ברוך הוא, עד מתי? ואומר ככה, ככה כתוב בצוואת רבי אליעזר. הוא אומר, וכל גן עדן וכל הצדיקים בגן עדן מזדעזעים מהצעקות של המשיח על, על הדבר הזה. מכל זה אנחנו רואים זה כמה העניין של לראות בעין טובה, ללמד זכות. שבוע שעבר הזכרנו ספר שנקרא עולם ברור, שאומר, אם יהודי מת על קידוש השם, תדע לך, אתה לא יודע שום דבר. למה הוא הגיע לאן שהוא הגיע? למה כל זה קרה? אלא השם בחר בו למות על קידוש השם, וכל מהלך החיים שלו היה בשביל זה, ואתה לא, אין לנו שום אפשרות לשפוט אותו. זה מאוד מעניין. יש ספר של, מהראשונים, מערך אור זרוע. היה נכד של האור זרוע. בא לאור זרוע, הוא היה נכד שלו. זה מגדולי פוסקי הראשונים. אז המערך אור זרוע מביא בשם האור זרוע בעצמו. הוא אומר שם הדבר נורא. הוא אומר, מי שמת על קידוש השם, אנחנו אומרים דבר, זה לא נוהגים בזה הלכה למעשה, אבל דעה בראשונים, זה דבר מאוד לא פשוט. הוא אומר, מי שנהרג על קידוש השם, לא יושבים שבעה עליו. למה? תעשה הילולה, מה אתה יושב שבעה? אין לך מה להיות עצוב.
תשמח על שאתה מכיר מישהו שזכה למעלה כזאת גדולה. ככה זה דעה בראשונים הדבר הזה. אנחנו כן נוהגים לשם ציבור, אני אומר רק הלכה. ואז הוא מביא בשם אחד הראשונים, לא יודע מי, ספר שנקרא ספר המקצועות, זה גם כן מתקופת הראשונים, והוא אומר, וראוי שמי שנהג על קידוש השם, אשתו לא תתחתן יותר לעולם. למה? כלי ש... זאת אומרת, הייתה נשואה לכזה קדוש, איך היא תרד מהמדרגה הזאת? עכשיו, זה הדברים שאנחנו לא נהגים הלכה למעשה. זה לא הדברים למעשה. אני אומר, אבל דעות כאלה בראשונים, רק... ובספר שהזכרנו שבוע שעבר, שנקרא עולם ברור, הוא אומר, תדע, שיש נשמות מצד תיקון הבריאה, מחטא אדם הראשון ועוד, שהתחייבו לרדת למקומות מאוד מאוד לא טובים, והקדוש ברוך הוא מעלה אותם מתכלית תכלית הירידה לתכלית העלייה. וזה, בבחינה הזאת שמתים על קידוש השם, זה ודאי הדבר הזה ש... כן, שזה התיקון שלהם, כן. אנחנו הזכרנו את הספר של שבוע שעבר, אני לא זוכר כבר. עולם ברור. עולם ברור. וגם את... אני לא הייתי. מה? מדרש הפירושים. מדרש הפירושים, כן. מדרש הפירושים זה ממש דבר נורא, רק כן, לא נעריך בזה כי דיברנו על זה. אבל זה ממש דבר נורא שהוא אומר שם, בספר עולם ברור הוא מסביר, שעל הנשמות שצריכות לרדת למטה ושהקדוש ברוך הוא בעצמו יסייע להם לעלות. בספר נוסף שלו, שנקרא מדרש הפירושים, הוא אומר שכל המהלך הזה בפרט מתקיים בשמיני עצרת. זה באמת, הקשר והחיבור בין הדברים באמת נורא מאוד הדברים האלה. אבל על כל פנים, למה אמרנו את כל זה? לחזק את העניין של עין טובה. לחזק את העין טובה ואת הלימוד זכות. כי אנחנו צריכים לדעת, נכון שאנחנו יודעים בעמנו, במדינתנו, פועלים כוחות של תומה מאוד חזקים. רובה דרובה הם כנראה גם לא יהודים. וגם אם הם יהודים, זה קליפת ערב רב מאוד חזקה שהתערבבה. אבל אם אנחנו מסתכלים, רובה דרובה של עם ישראל, עמך בית ישראל, זה כולם רואים, זה שגגות, תינוקות שנשבו שלא, מה שלא מבינים בכלל בין ימינם לשמאלם. ואתם רואים, רק מתעורר, הם מקבלים ניצוץ, ניצוץ, מה שאנחנו עכשיו שומעים סיפורים נוראים. לא יודע אם סיפרתי לכם, אבל סיפר לי מישהו שקשור הרבה עם הצבא. הוא אמר לי, מה שאתם שומעים, מה שקורה בתוך עזה, מצד ההתחזקות הרוחנית, אמר לי ככה, זה רק הדים שהגיעו. תדעו לכם, החיילים של עזה השתחררו, הם יעשו מהפכה במדינת ישראל. מצד ההתחזקות הרוחנית. מתחזקות ההתחזקות הרוחנית. אמרתי לו, מה, עד כדי ככה אתה אומר? הוא אומר לי, אתה לא יודע עד כמה. אומר, אתה לא, הם הולכים, זה צבא חוזר, זה, צבא השם חוזר משם. זה, כן, זה, תראו איך הכל התגלה ברגע אחד, שומעים הרבה סיפורים. כל זה לעבודה הפרטית שלנו, עין טובה ולימוד זכות. העין טובה ולימוד זכות צריך לדעת, זה זיקוך נפש נוראי הדבר הזה. כל פעם שאדם, בפרט מתי להשתדל לעשות את זה, ברגע שמתעוררת הקפדה על מישהו, שם על זה, ברגע שאפשר להשתדל מאוד ללכת למקום הזה. זה הנקודה של, העין טובה זה תיקון, ממשיך תיקון נפש עצום לאדם. זה נקודה אחת. נקודה נוספת זה הביטחון. יש לשון, הייתי, לא זוכר מי שכתב את זה, אבל הייתי לשון מאוד יפה. אמונה זה העץ, והפירות של האילן זה ביטחון. זאת אומרת, כל אמונה בעצם צריכה להוליד בתוכנו ביטחון. עכשיו, מה זה ביטחון? ביטחון זה שאדם מרגיש שלווה, והוא לא דואג. למה? כי הוא יודע שיש מישהו ששומר עליו כל רגע ורגע. ולכן, אחד היסודות הכי גדולים של האמונה, זה לעבוד על נקודת הביטחון. הרבנו בחיי כתב שער הביטחון, ספר, פרק שלם, שער שלם בנקודת הביטחון. למעשה, הביטחון, כמו שאמרנו, זה שאדם יודע שיש מי ששומר עליו. ונלמד את זה מענייני העולם, כי ענייני העולם זה תמיד משקפים דברים רוחניים. אדם שרב בסכסוכים וזה, אם הוא יודע שיש אנשים חזקים שאיתו, אז איך קוראים לזה היום בלשון? יש לו גב. יש לו גב. אז לדעת, ליהודי יש גב. הקדוש ברוך הוא והצדיקים האמיתיים זה הגב שלנו. זה שאדם, שנגיע לכזה הרגשה של, שאנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא, זה שהוא לא יעזוב אותנו. אז קודם כל,
דבר ראשון צריך לדעת שיש, כמובן זה עבודה, זה עבודה שלנו, זה הביטחון בקדוש ברוך הוא. רואים גם שאצל צדיקים גדולים מאוד, תמיד הם היו, ההקפדה הייתה עליהם, שהיה להם איזה נקודה, כמובן שזה לפני בחינת הצדיקים, שלא סמכו דעתם על הקדוש ברוך הוא. הם ננשו על זה, ממש הקפידו עליהם. הקדוש ברוך הוא אמר, למה אתה לא סומך עליי? אז אנחנו מדברים על צדיקים מאוד גדולים. על כל פנים, אנחנו צריכים לדעת שיש לנו עבודה על הנקודה של הביטחון, והעבודה שיש לנו על הנקודה של הביטחון זה, דבר ראשון, כפשוטו, לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לפתוח בך. אני בהסתרה כזאת, אני מתחת כזה מסך, אני יודע שאתה כל רגע, מהרגע שנולדתי עד הרגע הזה, זה הנקודה השנייה, מהרגע שנולדנו עד הרגע הזה, כמה פעמים כל אחד מאיתנו היה בכאלה מצבים שהיה נראה שזה בלתי אפשרי לצאת מהם, וכמה דאגנו, וכמה פחדנו, וכמה חששנו מהם, איך הגענו לרגע הזה? זה לא רק מההתבוננות הזאת, כמה ביטחון אדם יכול לקבל. שאדם יזכור כמה פעמים בחיים שלו היה נראה לו אין שום סיכוי שאני אצא מהמצב הזה. והפלא הוא, שמהרבה מצבים בחיים שמאוד מאוד פחדנו ודאגנו והיינו בחרדות, ועברנו אותם, אפילו לא שמנו לב איך עברנו אותם, ורגע אחרי זה כבר שכחנו בכלל מכל המצב הזה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בכלל עוזר לנו בלי שנשים לב בכלל. אנחנו עוברים על תאומות כאלה, ואחר כך אדם אפילו שוכח בכלל שהוא היה במצב הזה. ולנו יש פה עבודה דווקא לא לשכוח. לא לשכוח כדי לזכור את הגודל החסדים והשמירה שיש. אין אחד מאיתנו, אין בן אדם בעולם שלא עבר כל כך הרבה מצבים קשים, שהיה ממש בסוף של הסוף, והקדוש ברוך הוא ממש, זה כמו אדם כבר היה, התחיל לרדת בתאום, לא שם רגל לתאום, כבר ירד בתאום, בא יד, בלי שהוא שם לב, בא יד, הרים אותו, שם אותו כבר על הצד השני של התאום הזה, והכל בסדר, הוא ממשיך רגיל, אנחנו לא שמים לב לזה. עכשיו זה, ההתבוננות בזה, ממש לעשות כל יום, להתפלל לזה ולהתבונן בזה, כדי לחזק בתוכנו את הביטחון בקדוש ברוך הוא. ובדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו, יסייעו לנו משמיים. אחד הדברים שהיצרה על הנקודה הזאת, מה הוא עושה על הנקודה של הביטחון? הוא מוריד מסך שאין עבודה על ביטחון. אם יש לי ביטחון, יש לי. אם אין לי ביטחון, אין לי ביטחון. זהו, זה המציאות שלי. זה לא כך. האדם יכול לעבוד על הביטחון. כמו שאמרתי, הזכרנו קודם, הייתי, עיקר הפירות של האמונה זה הביטחון. כל אמונה צריכה להצמיח בעצם בתוכנו ביטחון, וביטחון זה שלווה. למה? מה זה? אף אחד לא יכול לעשות לי שום דבר. כי אבא שלי שומר עליי כל שנייה. יש לי גב הכי חזק בבריאה. מי יכול זה? מי יכול כנגדי? אז זה, העין טובה והביטחון זה שתי בחינות של תיקונים מאוד מאוד גדולים בעולם הרגשי שלנו. זה מאוד מקנה לאדם שלווה ורגיעה, והעין הטובה היא מעוררת את האהבה ואת החמלה. את החמלה. זה למעשה עיקר, זה עיקרי תיקון העולם הרגש שלנו. בנקודה הזאת נזכיר בנקודה הזאת של הלימוד זכות העין טובה, יש כמה מקורות, הזכרנו את זה, אבל השבוע יצא לי מישהו לדבר, אני חושב שגם אמרנו את זה לפני כמה זמן, אבל ראיתי סיפור נפלא מאוד בספר שנקרא שער גלגולים. שער הגלגולים הוציאו את זה שני תלמידי חכמים לפני 10 שנים, 11 שנה, הוציאו את זה בירושלים. ניכר שהם תלמידים, אני לא מכיר אותם, אבל מתוך הספר ניכר, הם מאוד למדנים וכתבו, והם נקטו סיפורים על גלגולים מהרבה הרבה ספרים. כמובן, בעיקר מרבי נוערי, אבל הם הביאו מאות ספרים. ואז הם מספרים שמה סיפור שפעם אחת הגיעה בחורה, הביאו אותה את הבחורה, שנכנס ברוח דיבוק למגיד מקוזניץ. והרוח, המגיד מקוזניץ דיבר עם הרוח ואמר לו, תצא, אני אעזור לך. אז הוא אמר לו, הרוח אמר לו, אתה לא יכול לעזור לי, אני הרבה יותר גדול ממך, אתה לא יכול לעסוק בתיקון שלי. אז הוא אמר לו למה, ואז הוא סיפר לו שהוא היה שר האלף בצבא של מלכי יהודה, בזמן מלך שקראו לו יואש,
אמר לו, ואני הייתי הראשון שהיכיתי, נתתי מכה לזכריה הנביא שאחר כך הרגו אותו במקדש. זה האדם שביבה ב... ואמר, וכמה גלגולים וכמה איסורים אני עובר מאז, כי האחריות על כל מה שקרה, של מיטת זכריה, וכל מה שקרה שמאות אלפים מתו בגלל זה, מעם ישראל, הכל זה מוטל עליי. אני הייתי... אז ששמעי זה המגיד מקוזניץ, הוא אמר, באמת אני לא יכול לעזור לך, אתה צודק, זה גדול עליי. אבל הוא אמר לאלה שהביאו את הבחורה, תיקחו אותה לחוזה מלובלין. החוזה מלובלין יכול לעזור. באמת, שהביאו את זה לחוזה מלובלין, הוא סיפר לו את כל הסיפור, השר האלף סיפר לו. החוזה מלובלין אמר לו, אני מבטיח לך שאני אעסוק בתיקון שלך, תצא מהבחורה בלי לפגוע בה, ואני מבטיח לך שאני אעסוק בתיקון שלך. עכשיו, כשהוא אמר את זה, אמרו לו, הוא לקח איתו עוד 10 תלמידי חכמים, צדיקים. ידוע שכשעוסקים בזה, זה טוב שיש מניין של צדיקים. אז הם אמרו לו, איך אתה מבטיח כזה אבון חמור יש לבן אדם הזה, איך אתה יכול להבטיח לו שאתה תסייע לו? אז אמר להם החוזה מלובלין, תדעו לכם, אתם טועים. אתם חושבים שהוא סתם פושע? לא כך. אומר, תראו לכם, השר האלף בזמן הזה, זה בית המקדש הראשון, הוא בעצמו לא היה רחוק ממדרגת הנבואה ובעל הרוח הקודש. ולמה הוא ניגש להקות את הזכריה, נתן לו מכה, למה הוא ניגש להקות אותו? כי הוא ידע, השר האלף ידע, שכשנביא מקבל נבואת תוכחה על עם ישראל, אם הוא אומר אותה, זה ודאי חייב להתקיים. ואם הוא לא אומר אותה, אז אפשר להמתיק אותה. ואני בעצם הקפדתי עליו, למה אתה אומר את הנבואה הזאת? אתה לא היית... הוא הבין, זה צריך קצת לראות אם... כי לפעמים הנביא לא יכול שלא להגיד את זה. אבל על כל פנים, הוא הבין שהוא לא חייב להגיד את זה. זה ראיתי... קצת חיפשתי בזה, ראיתי שדנים בזה. והוא הבין שזכריה הנביא לא חייב להגיד את זה. ולכן הוא ניגש לתת לו מכה שיפסיק להגיד את הנבואות כדי שהם לא בהכרח יתקיימו. אמר, אנחנו נחזור בתשובה, בסדר. אנחנו מקבלים שאנחנו נחזור בתשובה. אבל אל תגיד את ה... כי הוא אמר, מה יקרה לעם ישראל. ודרך אגב, ראיתי שמובא שהיה איזו הקפדה מסוימת. אבל צריך לעיין בזה בעומק. הייתה איזו הקפדה מסוימת על זכריה, הנביא שהוא אמר את זה. אבל אני שוב, אני לא רוצה להגיד כלום, כי זה צריך שם מאוד לדייק ולדקדק בדברים. אבל על כל פנים, אמר להם החוזה מלובלין, תדעו לכם שזה הייתה כוונתו. הוא לא התכוון. זה, הוא לא סתם איזה פושע אדם אלים, אלא הוא רצה שזכריה לא יגיד את התוכחה שלו. ואז הוא אמר לו, תצא ואני אעסוק בתיקון שלך, והוא באמת יצא, והחוזה מלובלין עסק בתיקון שלו. הוא כותב שמה שאחרי כמה חודשים הוא בא אליו בחלום, השר האלף בא לחוזה מלובלין בחלום, והוא אמר לו, תדע לך שהקדוש ברוך הוא ישמח אותך כמו שאתה שימחת אותי. אתה הכנסת אותי לגן עדן, הוא אמר לו. הוא אמר לו, אבל מה היה? למה אתה הצלחת להכניס אותי לגן עדן? אז הוא אמר לו ככה, על אימות זכות שאתה לימדת עליי, הוא אמר, בשמיים ידעו את האמת הזאת. ידעו את זה, ידעו להגיד זה. ויש כלל בשמיים, לא משתמשים בלימוד זכות עד שאין מישהו בארץ שאומר את הלימוד זכות הזאת. ואחרי שאתה אמרת את הלימוד זכות הזאת, זה היה בעצם אפשר להכניס אותי עכשיו לגן עדן. והוא אמר, הגעתי לתיקון שלי. זה. ומה שהיה חסר במשך שנים, זה היה הדיבור של הלימוד זכות הזה. ולמעשה, כמה גם הזכרנו את זה, זה גם סיפור שמובא בגמרא, בדיוק אותו מהלך, זה מובא בגמרא. על כל פנים אנחנו לומדים מזה, שעד כמה גדול העניין של עין טובה ולימוד זכות. זה ממש צריך ללמוד לעשות עבודה בדבר הזה, איך מלמדים זכות. אמרנו שבפשטות, בדור שלנו, אנחנו מדברים על רובה דרובה של עם ישראל. נקרא לזה ככה, עמך בית ישראל. בוודאי שרובה דרובה של עם ישראל הם תינוקות שנשבו ושוגגים ולא יודעים מימינם ומשמאלם, ואנחנו גם לא יודעים למה משמיים אפשרו אותם. אני חושב שנזכרנו את זה, אבל במוצאי שמחת תורה, שזה קרה המקרה הזה, אז הרב דיבר מיד בזה, מיד שיצא השבת. אז הרב אמר, כל הנשמות שמתו, כולם קדושות וטהורות, והם מתו על קידוש השם, והם היו אנוסים ותינוקות שנשבו במקום שהם היו. הוא אמר, כולל, ידוע שביישובי עוטף עזה הם מאוד שמאלנים. יש שם כמה יישובים שהם מאוד שמאלנים בצורה מאוד קיצונית. רק, הוא אמר, הם פשוט היו שבויים בזה,
במקום הזה, בדבר הזה. אז זה הלימוד, זה לימוד, זה דבר מאוד מאוד יסודי, הנקודה הזאת של ללכת עם עין טובה, עם לימוד זכות על רובה דרובה של עם ישראל. ורואים, ברוך השם, שומעים היום כאלה סיפורים נוראים ממש, איך יהודים מתחזקים, באיזה... זכרה זה ממש אור אלוקי, זה ניצוץ, מה שקורה, אנחנו שומעים עם החיילים, ולא רק עם החיילים, בכלל, מה שקורה, שבוע נפגשתי, סוף שבוע שעבר, נפגשתי עם קרוב משפחה שלי, שאני והוא היינו ממש, זירת אגרוף הייתה שם, כל הזמן מלחמות וזה, אמרתי, טוב, הוא רצה להיפגש איתי, אמרתי, אני הולך ואני לא רב איתו פעם, אני שותק, כשיגיד מה שהוא רוצה, אני שותק, ברוך השם, אני בעצמי הופתעתי, איזה דיבורים יצאו ממנו, כאלה דיבורים של התחזקות, של אמונה, והיה ממש הפוך, ברוך השם רואים את כל הדברים האלה. אז צריך לדעת, אהבה ועין טובה ולימוד זכות, זה ממש הרפואות של עם ישראל עכשיו. וקודם כל האדם בעצמו, מרפא את עצמו, כמו שאמרנו, זה מתקן את תחינת הרוח, תחינת העולם הרגשי שלנו. אבל גם זה צריך לדעת, כמו שראינו, שהלימוד זכות, ויש לשון שרבנו אומר, הוא באמת מעלה אותו מכף חובה לכף זכות. באמת ממשיכים זכויות לעם ישראל, אדם מלמד זכות, באמת ממשיכים זכויות... כמו רבי מאיר. כן, כמו הסיפור עם רבי מאיר, נכון. זה מה ש... רואים את ההגבלה. לסיום נגיד, ראיתי שרבי צדוק הכהן מלובלין אומר, איך משיח יגאל את העולם? באיזה דרך משיח יגאל את העולם? הוא אומר ככה, למשיח יש לימוד זכות על האדם הכי הכי רחוק בעולם. וברגע שהוא ילמד עליו זכות, הוא יביא את הגאולה על ידי זה. זאת אומרת, אנחנו רואים דברים שבכלל קשורים לתיקוני גאולה, לדברים גבוהים. וכמו שהזכרת, זה שלא משתמשים בלימוד זכות בשמיים, זה גמרא מפורשת. סיפרנו את הסיפור על החוזה, אבל למעשה זה כתוב מפורש בגמרא. שעד שלא... אחד המוראים, רבא בר שילא, לא לימד זכות על רבי מאיר, לא השתמשו בזה בשמיים. ברגע שהוא אמר את זה, מיד השתמשו בדבר הזה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.